וואו, אתה יודע מה עשיתי טעות? מה? אריק, מה בוא נעצור, אני חייב להתקשר, לא התקשרתי עוד לאמא שלי על שמיני במרץ. מה יש לשמיני למרץ? יום האישה. הבינלאומי, שבעיקר רק הרוסים יודעים. תמשיך, תמשיך עוד קצת ישר, בוא נעצור עוד רגע. למה? פה מאוד יפה. נכון. פעם התקשרתי להם, איפה? כי שם פשוט ידעתי שיש קליטה, בגלל זה רציתי לעצור שם. לא, גם כאן יהיה לך קליטה עוד רגע. האנטנה כאן. איי, אני מת על השביל הזה. יהיה לך קליטה מלאה פה. כן? כן, בוא נעצור. כן, בוא נעצור. פשוט אני לא... אגב, מפה אני לא זוכר שבאנו ביחד. לא. כאן? נדמה לי שלא. לא שאני יודע. תכבד את האור, בסדר. כן, כן. אני, כשאני בשטח, אני אוהב לדומם את האופנוע עם רגלית. לא, באמת, זה השיטה שלנו. כאילו, ככה אני משאיר אותו תמיד בהילוך, והוא לא מתגלגל.